שלום לכולם, בואו נדבר רגע על אחד הצמתים הפיננסיים, אם לא הצומת הכי משמעותי בחיים של כל אחד ואחת מאיתנו. אני מדבר כמובן על רגע הפרישה. תראו את השאלה הזאת. היא נראית אולי קצת דרמטית, אבל היא מדויקת להפליא. ההחלטות שמקבלים בדיוק בנקודת הזמן הזו, בפרישה, יכולות להיות שוות, פשוט או כמשמעו, מאות אלפי שקלים. כן, כן, כסף שיכול לשנות לחלוטין את כל הפרק הבא בחיים. וזו בדיוק הנקודה. עבור רוב האנשים, אין צומת פיננסי גדול יותר או מסובך יותר מזה. זה הרבה יותר מורכב מרכישת בית או מכל השקעה אחרת. למה? כי ההשלכות של ההחלטות האלה ילוו אותנו לכל החיים. אז בואו נצלול פנימה כדי להבין עד כמה הסיפור הזה גדול. וכדי לעשות את זה ניקח דוגמה ממש מעניינת. מעולמם של אנשי מקצוע שאנחנו רגילים לחשוב עליהם כעל מומחים פיננסיים. ופה קורה משהו מדהים. אנחנו מדברים על אנשים מבריקים, כן? רופאות ורופאים למשל, שעלולים לאבד הון. לא כי הם לא מבינים בכסף, ממש לא, אלא פשוט בגלל שהמערכת עצמה היא כל כך, אבל כל כך מורכבת. תראו את הרשימה הזאת, זה פשוט ג'ונגל פיננסי. זה לא שיש מוצר פנסיוני אחד וזהו. יש פה קרנות פנסיה ותיקות, עם חוקים משלהן, ועוד המון קופות גמל, קרנות השתלמות, מוצרים ספציפיים למקומות עבודה. לנסות לפנח את כל זה לבד, זה כמעט מתכון בטוח להשאיר הרבה מאוד כסף על הרצפה. והנה, בואו נדבר תכלס. מספרים. 250,000 שקלים. זה לא מספר תיאורטי, כן? זה חיסכון אמיתי במס על מענקי פרישה של לקוח אחד בלבד. כסף שנשאר אצלו בכיס במקום ללכת למס הכנסה. והמשפט הזה הוא פשוט מסכם הכל בצורה מושלמת. אם לאוכלוסייה כל כך חזקה ומתוחכמת כמו רופאים, כל התכנון הזה שווה סכומים כאלה, אז תחשבו רגע כמה זה יכול להיות שווה עבור כל פורש ופורשת בישראל. טוב, אז הבנו את גודל האתגר ואת המורכבות, אבל יש גם פתרון. יש דרך לצאת מהמבוך הזה בבטחה עם יד מכוונת שנותנת המון ביטחון. כאן אנחנו פוגשים את רוני דחנגל, ומה שרואים פה זה הרבה יותר מתעודה על הקיר. אנחנו מדברים על 30 שנות ניסיון, 3 עשורים של ליווי אנשים אחד-אחד באופן אישי, בדרך לביטחון כלכלי אמיתי. וזה קריטי להבין את הגישה. שימו לב למינוח, תכנון וליווי להמשך הדרך. זה לא ייעוץ שבו מישהו נותן כמה המלצות והולך. ממש לא. זה תהליך שעושים ביחד, יד ביד, כדי לנווט את כל הבירוקרטיה ולמקסם כל שקל. זאת שותפות לדרך. אז איך זה עובד בפועל? ובכן, התהליך מאוד מסודר. קודם כל, עושים סדר בכל הבלגן, ממפים את כל החסכונות והנכסים. אחרי זה, יורדים לעומק של כל היבטי המיסוי, שזה עולם ומלואו. אחר כך, בונים את התוכנית הכי נכונה להטבות כמו קיבוע זכויות, והשלב הסופי, ואולי הכי חשוב, הליווי הצמוד מול כל הגופים והבירוקרטיה. ועכשיו, אחרי שהבנו את התהליך, בואו נדבר על התוצאות בשטח. איך כל המורכבות הזאת הופכת פתאום למשהו פשוט, ברור, ובעיקר רווחי. תראו, יש כאן בעצם 2 דרכים. בדרך האחת, הסיכון לתשלום מס גבוה מדי, לפספוס הזדמנויות, ובעיקר להרבה בלבול ומתח, הוא אמיתי. ובדרך השנייה, עם ליווי מקצועי, התוצאה היא פשוט עולם אחר. מיצוי מלא של הפנסיה, חיסכון מקסימלי במס, ובעיקר שקט נפשי. והגרף הזה פשוט מראה את זה בשחור על גבי לבן. הכי ברור שיש. העמודה הנמוכה היא הפוטנציאל ללא תכנון מקצועי, והעמודה הגבוהה משמעותית, זאת התוצאה של תכנון וליווי נכון. השאלה היחידה היא באיזה צד של הגרף רוצים להיות. אבל אתם יודעים מה? כל המספרים והגרפים האלה הם רק האמצעי, הם לא המטרה האמיתית. בואו נדבר על השורה התחתונה האמיתית, על העתיד, על מה כל הביטחון הכלכלי הזה מאפשר לנו באמת. כי בסופו של יום, הערך האמיתי נמדד בדבר אחד פשוט. כמה כסף נשאר בכיס כדי לחיות בדיוק את החיים שתמיד רצינו. לא פחות מזה. ומה זה אומר? זה אומר שהחיסכון הזה הופך לטיול הגדול שתמיד דחינו, לחוויות חדשות, לזמן איכות אמיתי עם האנשים שאנחנו הכי אוהבים. זה אומר גם היכולת לעזור יותר למשפחה, לילדים, לנכדים, לתת להם דחיפה קדימה, ליצור מורשת משפחתית שתמשיך הלאה. ואולי יותר מהכל, זה אומר פשוט לישון טוב בלילה. לקום בבוקר עם שקט, בלי דאגות כלכליות. לחיות עם הלוקסוס האמיתי ביותר שיש, שקט נפשי מוחלט. והמשפט הזה של רונית מסכם בעצם את כל הגישה. זה לא פתרון מהמדף לכולם. זה תהליך אישי שבו תופרים את הפתרון המדויק והטוב ביותר עבור כל אדם וכל משפחה להמשך הדרך שלהם. אז עם השאלה הזאת למחשבה אנחנו נסיים. אחרי שהכל מאורגן ובטוח, איך ייראה השפע הפרטי שלכם? תודה רבה שהייתם איתנו.